שני, אם הוא רוצה אותה והיא רוצה אותו, אז איפה אתה? בסיפור. אתה הבנת את זה? כן, אבל משהו פה אני לא מבין לגמרי. אז נסביר עוד פעם עד שאתה רואה. מה הבנת לפני משהו לא הבנת? מה כן הבנת? שזה מפרגן לי לאגו, כל הסיפור הזה שרוצים אותה, אז אני... ואני מקבל אותה בעצם. אז זה עושה אותי, מה זה אומר אליי? זה עושה אותי מיוחד, זה עושה אותי. האגו שלי עולה. מה, אחד מהסיבות שבן אדם רוצה כסף, זה בגלל שכולם רוצים כסף. לפעמים כבר יש לך כסף, אתה אומר, לא, אני רוצה עוד. מה אתה עושה איתו? יש לך. לא, אבל אמרו שזה טוב. אני שיהיה לי עוד. כי זה כאילו אומר לי, אם יש לך את מה שאחרים רוצים, סימן שיש לך משהו טוב. כן. קצת מודע כזה. כי איך אתה יודע מה טוב ומה רע? לפי מה רוצים? מה אתם אומרים שעדיף? לחיות או למות? לחיות יפה, לחיות זה טוב. זה נותן לך תחושת משמעות. כן, לא, אבל זו תחושת משמעות שנגזרת לפי מה חושבים. מי החליט נגיד שליחות יותר טוב ולמות? מה אתה חושב? מי החליט שליחות יותר טוב ולמות? אנשים, תכלס. כי לא יכול להחליט שלמות יותר טוב מלחיות. נכון. עכשיו, אם זה הפופולרי למות, היית אומר, וואלה, בואו אולי למות. כמו הפופולרי להתגרש, פופולרי להתחתן, אבל זה הכי פופולרי זה לחיות. אז אתה אומר, ומה אמרו שזה טוב לחיות? זה טוב לחיות, אתה מבין? כאילו... אפנה. כן, זה הטרנד. יש לפעמים מצבים של התאבדות המונית, כי כאילו אומרים, וואלה, זה טרנד כזה להתאבד, בוא נתאבד. כמו נגיד, זה שהידים לדוגמה. אוקיי, אז בוא תגיד לי קודם כל מה אתה מבין, אחר כך מה לא יושב המסודר. מה אני מבין לגבי מה? לגבי הסיטואציה הספציפית הזאת, עם הפחד נטישה מולה, שמישהו רוצה אותה, שאתה רוצה שהוא ירצה אותה, ואתה גם לא רוצה שהוא ירצה אותה. אז יש את הצד של... מישהו רוצה אותה, ואז אני מקבל אותה, אז זה מעלה לי את האגו, אז זה כיף לי, גורם לי ליהנות ממנה יותר, או לאהוב את עצמי יותר דרך הסיפור הזה. למה? למה זה גורם לי לאהוב את עצמי יותר? בגלל הסיפור שיש לי בראש, שזה אומר עליי ש... איך זה קשור? קיבלתי אותה. אוקיי. אז אני יותר טוב. יש לפחות מישהו אחד שאתה יותר טוב ממנו. נכון. וזה מעניין. לא קצור של מניפולציה. כן, יש לפחות אני יותר טוב ממנו בעיניה. לפחות היא חושבת שיותר טוב ממישהו. אם אף אחד לא רוצה אותה ואני מקבל אותה, זה כאילו חסר משמעות לאגו שלי. אם אף אחד בחיים לא רצה אותה, אז זה גם משליך על הטלפון, אם נגיד אם תתקשר אליי הרבה. אז זה אומר שהיא ממש רוצה, אז זה קל מדי, אז זה יכול לגרום לי, לא, אני לא ארגיש מיוחד, זה לא יעלה לי את האגו, והיא לא תעניין אותי בגלל זה. ואם אני צריך להתאמץ בשבילה, אז... ואם היא לפעמים לא תענה לך? אם לא תענה לי, אז... מצד אחד זה יכניס אותי לחרדה, שאני עלול... לאבד אותה. מצד שני, זה אומר שכאילו יש לה משהו בפני עצמה. נכון. תסביר את זה, אם היא לא תענה. זה אומר שיש לה חיים. זה אומר שיש לה חיים, במקרה הכי גרוע, יש לה עוד גברים, נגיד, או יש לה... זה אומר שהיא לא רוצה אותך מלית ברירה ומתוך שעמום, אלא כשהיא מדברת איתך, היא באמת רוצה אותך. נכון. זה לא שפשוט שיימם לה אחרי צהריים, אז היא דיברה איתך, לא, מה שיימם לה, היה לה כל כך הרבה עיסוקים, ובכל זאת. תקראו כמה מניפולציות יש פה במוח, שדרך אגב, גם באופן מודע עושים את זה, זאת אומרת, נגיד בחורה וגבר, שאומרים אני אענה לה עכשיו, אז אני כאן על השגה, אני כאן על השגה. זה משחקים, זה המשחקים. כן, כן, אז אני אגרום על עכשיו. אני גם עושה את עצמי משחק את המשחקים, אני אומר בוא לא נתקשר אליה עכשיו, בוא לא, כאילו, לפעמים עולה לי, בוא נשלח לה אס-אמס עכשיו, ואני אומר לא, אל תעשה את זה, כי זה... תן לתחושה שאתה יותר מדי רוצה אותה, ואז אולי תחשב אולי אתה לא מספיק. אני אכבד בעצמי והיא תעזוב אותי בגלל שאני עכשיו שולח לה את ה-SMS שאני מחבב אותה. שיט כזה. אבל זה גם נכון באמת מסוים. כן, יש בזה משהו. אלא אם כן, היא מספיק כנה, והיא אומרת, מה האמת? שהוא רצה לשלוח לי SMS, שלח לי SMS, עד רבה. כן. כאילו, אם היא מבינה שבכל דבר יש חיסרון ויתרון, אז... כשאתה תשלח לו את ה-SMS, היא לא תסתכל עליך במובן רע, היא תבין נכון,
אם הוא שלח לי אס-אמס, מאוד יכול להיות שזה אומר שהוא נטוש בודד גלמוד, והוא הכי לא שווה, ופרנט בגלל זה הוא איתי, ולכן הוא כל כך חושב עליי. אפשרות שנייה לה, הוא מאוד מוצלח, מאוד זה, מאוד זה, מאוד זה, אבל הוא מאוד אוהב אותי, ולכן הוא שלח לי אס-אמס. כן. תראה, היא בחורה מאוד חסר ביטחון, היא יורדת על עצמה. אתה תעשה טובה לעצמך, אל תגיד היא, תגיד אני חושב שהיא, תגיד היא אמרה שהיא, תגיד אני חושב שהיא אמרה שהיא. היא אומרת דברים שהיא יורדת על הזמן. יש, היא נכיר, ויש, היא חסר ביטחון. נכון. יש, אני חובב שהיא, למה לך לשפוט אותה? תגיד, אני חובב ממנה חסר ביטחון. מצד שני, אולי יש לה עודף ביטחון, כי אם היא מעיזה לרדת על עצמה, מה שיש לו ביטחון אולי, אולי היא מנסה לבדוק משהו. אולי אני מנסה לבדוק את הביטחון שלה את עצמה. סתם אתך לכן, באופן כלי, אל תגיד היא. כן. איקס, תגיד, זה לא קיר, אבל הנה קיר. אז תנסח את זה מההתחלה. מה שאני בא לשאול, יותר בקצרה, זה כאילו מוריד לי ממנה כשהיא יורדת על עצמה. זה נכון. כן, זה אותו דבר בעצם, נכון? גם זה נכון, גם זה נכון. בוא נביא את ההפך. גם כשהיא יורדת על עצמה, זה גורם לך לרצות אותה יותר. יותר? כן, אך צריך להפך, לא? אוקיי. בוא נבדוק אם יש הפך או אין הפך. כאילו, תראה, כשאני אומר בוא נבדוק הכוונה, בוא נבין אם זה מחויב שהיא יורדת על עצמה, שאתה תרצה אותו פחות או לא. אוקיי. אז אני קודם גיליתי לך את ההפך. אתה לא שמת לב אליו. שמתי לב. אז מה ההפך? עכשיו, נכון? אה? לפני שנייה אמרתי לך מה ההפך. לפני שנייה, כן. כן. שאולי זה אומר עליה שיש לה המון ביטחון עצמי להגיד את הדברים ככה, ובלי... נכון, בהפוך על הפוך. לא מפחדת. נכון. שהיא מאוד ישרה עם עצמה, מאוד כנה עם עצמה, שהיא מקבלת את עצמה בלי תנאים, ולכן לא מפחדת לספר כמה היא לא טובה, שהיא כל כך אוהבת את עצמה עד כדי כך שהיא מסוגלת להגיד אני שונאת את עצמי. תראה, תכלס, אני אשאל שאלה, האם לא, כולה... לא, אם לא דברים כמו, אתה בטח מה זה חושב עליי דברים רעים עכשיו? אחרי שהספרתי לך את זה ואת זה ואת זה. דברים okay, כאלה. מה זה יכול להיות? יכול להיות שהיא בעצם באה להגיד, אני רוצה שתגיד לי שאתה... לא חושב על הדברים רעים. זה סוג של בקשה רק בצורה סיבובית. אז לא, בוא נדייק. זה לא דימוי עצמי. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. יש, אני חושבת על עצמי דברים רעים. זה אחד. אתה אמרת משהו אחר עכשיו. אתה אמרת, אתה בטח חושב על הדברים רעים. זה לא בכך, אבל שהיא חושבת על עצמה דברים רעים. אתה חייב לדייק בזה. אני שואל, האם זה היא אומרת על עצמה דברים רעים? גם, גם. אוקיי, דברים רעים ש... בסדר, אבל אוקיי. דברים רעים שאומרת על עצמה. תראה, קח אותי לצורך העניין. גם אני יכול להגיד על עצמי המון דברים רעים, וגם אני יכול לדבר עם מישהו ולהגיד לו, עכשיו אתה חושב על כך וכך דברים רעים. אבל זה לא נובע מתוך חוסר ביטחון. אני פשוט יודע שיש אמת. חוץ מזה, אני גם אולי עושה לך טיזינג בכלל. כאילו, בוא נראה אותך, בוא נראה אם אתה מספיק חכם להבין ש... לראות את הטוב שבדבר, או שאתה פטי ואתה תראה את הרעני. אוקיי. יכול להיות המון, יכולה להיות המון משמעויות לדבר הזה. שאפילו אולי היא לא מודעת להם. תראה, אני חושב שאם בחורה אומרת לך, אתה בטח חושב עליי מה זה דברים רעים, זה בעיקר משקף את זה שהיא חושבת על עצמה דברים רעים או מה שהיא אמרה, והיא רוצה שתגיד לה שזה לא רע. ומה שאני נותן לך כטיפ, אל תגיד לה שזה לא רע, תגיד לה נכון, זה רע, אבל. כי אם אתה תגיד לה זה לא רע, היא לא תאמין לך. נכון. כן, אז תגיד לה נכון. תגיד לה נכון, את צודקת, זה רע, אבל... משהו, כי אם תגיד לה לא, זה גם וגם. מצד מסוים זה רע, מצד שני. זה רע, נכון, זה רע, אבל זה רק מבית מסוים, ואפשר להביא בית אחר, ש... ומה האמת? וזאת האמת, זאת האמת, שבאמת זה רע, בית שני זה טוב. כן. טוב, אז בוא נחזור שנייה להתחלה, שזה אפילו יותר מעניין אותי, החרדה שלה, היא תעזור, היא תלך למישהו אחר, היא פה שמה וזה. ואז גם הפעולות שלי שאני צריך לשלוט בזה עכשיו, אני לא, זה מוציא ממני המון אנרגיות. אבל זאת אנרגיית החיים. גם המוות. זה מקרב אותך למוות וזה גורם לך לחיות את החיים. תסתכל. החרדה גורם לי לפעול או... אתה נגיד קונה רכב חדש. כן. אני יכול לתת לך נוסחה שהוא לא יצטרך מוסך אף פעם, או שהוא לא יתקלקל אף פעם, ולא יהיה לו שום עלויות אפילו. מה הנוסחה? לא לנסוע בו? כן, לא לנסוע בו. אם אתה לא נוסע בו... אתה אפילו יכול לשים לו כסף, למכור אותו.
כן, כחדש. תורן 0 קילומטר, בניילון. למרות שאחרי תאריך מסוים, בכל מקרה הרגש שלו יבין, אבל תראה. אני בא להגיד, מצד שני, כשאתה משתמש ביותר, יתרונות חסרונות. אתה בעצם אומר שאתה נלחץ מהעלות שאתה חווה, שאתה חייב לשלם למען האהבה. זה בעצם מה שאתה אומר. זה בעצם התמצית של מה שאתה אומר. אתה תכננת שיהיה לך רק טוב. אמרת, אני אכיר אותה, ואז אני טוב, ורגע, רגע, רגע, מה טוב, עכשיו אני אכיר עוד גם על החצים, ומה היא תגיד, ומה היא חושבת, ובדרך אגב, זה רק אחרי כמה שבועות. רק אלה המשך, רגע, איפה היא הייתה, למה היא לא אמרה, ואם היא לא רוצה אותי, ולמה היא פתאום חיכה אליה פחות, רגע, היא מבועסת בגלי, מבועסת בגלל משהו אחר. זה מתחיל כזה. רגע, ואולי פתאום תתחרט, אולי יש משהו שאני לא יודע, והיא דיברה עם החברה שלה כי היא דיברה עליי, או כי היא לטובה או לרעה, וככה זה ממשיך ההתגלגלות. וכל פעם שאתה רואה אותה... זה מחויב שאני אהיה כל כך חרד שהיא תעזוב אותי? זה מחויב אם אתה רוצה ליהנות מאוד מזה שהיא איתך. כן, זה מחויב. אני יכול ליהנות פחות ולהיות חרד פחות? כן. למה ככה? אני לא...